שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, ויופי, אנחנו לומדים על תרגילי חילוק של מספרים עשרוניים, תרגילי חילוק שקולים. אז פה יש לי שאלה, האם התרגילים הבאים שקולים? נמקו. מה כתבתי כאן? מגדילים או מקטינים את המחלק והמחולק, פי אותו מספר והתוצאה איננה משתנה. בואו נראה, האם התרגיל שכתוב כאן, והתרגיל שכתוב כאן הם תרגילים שקולים. אז אם יש להם אותה תוצאה, כן? בואו תעצרו את ההקלטה ותראו אם אתם מסוגלים לפתור בעצמכם את התרגיל. בואו נראה. אז אני כותבת מחדש את התרגיל הזה. התרגיל הזה נראה ככה, 8.4 חלקי 0.2. אם כתוב לי כאן, בתרגיל השני כתוב לי 25.2 חלקי 0.6. אז אני מסתכלת על ה-0.2 ועל ה-0.6, ואני רואה שכדי להגיע מ-0.2 ל-0.6, אני צריכה להכפיל את 0.2 ב-3. אבל אז אני גם צריכה להכפיל את 8.4 ב-3. בואו נראה אם זה נכון. 8.4 כפול 3. אז 0.2 כפול 3, אני יודעת שזה 0.6. אבל 8.4, אני פה, כפול 3. 3 כפול 4 זה 12, 3 כפול 8, 3 כפול 8 זה 24 ועוד 1 זה 25. אז פה אני מקבלת 25.2. ומה אני רואה? בדיוק אותו תרגיל. אתם רואים? זה אומר שהתרגילים האלה שקולים. אז התשובה היא כן. התרגילים שקולים. בואו נמשיך הלאה. יש לנו פה דוגמה נוספת. זה 6.5 חלקי 5. מה אני עושה כדי להגיע ל-19.5 חלקי 15? אז אם אני מסתכלת על ה-5, ועל ה-15, זאת אומרת על המכנים שלהם, אני רואה שיש משהו משותף, כי 5 כפול 3 זה 15, אז בואו ננסה לראות אם זה נכון. אם אני אכפיל את ה-5 ב-3, אני אצטרך להכפיל גם את המונה ב-3. אז 3 כפול 5, אני יודעת שזה 15, ו-6.5 כפול 3, 3 כפול 5 זה 15, אני זוכרת את ה-1, 3 כפול 6 זה 18, ועוד 1 זה 19.5. והנה אני רואה שזה בדיוק זהה למה שיש לי פה. אתם רואים? הם שווים. אז כן, אז התשובה תהיה, תשובה, כן, התרגילים שקולים. וראינו ונימקנו מדוע. כי אנחנו מגדילים פי אותו מספר והתוצאה איננה משתנה. זה אותו תרגיל. תרגיל הבא, אתם מוזמנים עכשיו לעצור את ההקלטה ולנסות לפתור בעצמכם את התרגיל הזה. אז מה שכתוב לי פה זה ככה. 20.16 חלקי 4. ובתרגיל השני כתוב לי 10.08 חלקי 2. ושואלים אותי האם התרגילים האלה שקולים. אז בואו נראה מה הקשר בין 4 ו-2. אני רואה שאם אני אחלק את 4 ל-2 ואני אחלק גם את המונה ב-2, כן, אמרנו מגדילים או מקטינים פי אותו מספר. אז בואו נראה איזה תוצאה אנחנו נקבל. 4 לחלק ל-2
זה 2, ו-20.16 לחלק ל-2, 2 נכנס ב-2 פעם אחת, 2 כפול 2, מורידים את ה-0, וכן, הורדנו את ה-0, נוריד גם את ה-16, נוריד את ה-1, הוא נכנס 0 פעמים, ואז את ה-16 והוא ייכנס 8 פעמים. זאת אומרת, אנחנו נקבל פה 10.08, ואנחנו רואים שזה בדיוק אותו תרגיל. הנה הוא. אתם רואים? זה בדיוק אותו תרגיל, אז כן, התשובה תהיה תשובה, כן, התרגילים שקולים. כן? התרגילים שקולים. ומה עשינו? חילקנו באותו מספר גם את המונה וגם את המכנה. גם את המחלק וגם את המחולק. אחרון חביב, תנסו לפתור בעצמכם, תעצרו עכשיו את ההקלטה. ראיתם את השיטה? ראיתם את הדרך? אז זהו, בואו נתחיל. 30.8 חלקי 14. גם את התרגיל השני אני אכתוב 15.4 חלקי 7. וכבר אני רואה קשר, אתם רואים במכנה בין 7 ו-4. איך אני אגיע מ-14 ל-7? אני אחלק את המכנה ב-2, אבל אני באותה מידה אצטרך לחלק גם את המונה ב-2. אמרנו שמגדילים או מקטינים את המחלק והמחולק פי אותו מספר. אז 14 לחלק ל-2 זה 7, 30.8 לחלק ל-2 זה 2 נכנס ב-30 15 פעמים, 15 כפול 2 זה 30, ונוריד את ה-8, ו-15 נכנס ב-8 4 פעמים. פה יש לנו את הנקודה, אז זה יוצא 15.4, אתם רואים שזה בדיוק אותו תרגיל. זהו. יפה. אז הבנו את הדרך, אני מקווה שהבנתם, וזהו. תחזרו על זה בבית, תתכוננו למבחנים שלכם, תצליחו בכל מה שאתם עושים, ולהתראות בשיעור.